בואנה, לילי. ראית את. טיפשה. מה? יש מלא לא יותר דבר בבית ספר. מלא. את יודעת מי זאת קרן תמיר? השכבה שלנו. אחיות. כן. היית עושה? גם אני, מיד. יואב לי ברס. יש פה בית ספר הזה כל כך הרבה בנות שרק צריך לעזור להם לראות את האור. תפקיד שלנו, תפקיד חשוב.